תגידי משהו לאומה. מזל טוב. הנה, את התואת באומה. לא, זה אחר כך זה יהיה ישר. את רוזי, את אומרת משהו לאומה. שנשמע רק דברים טובים. אמן. אני כבר שמעתי את מה יש לך להגיד? למה חבילות קטנות כל כך איתו? לא כל כך קטנות. פעם. יש עוד נאום פה, יש עוד משהו. ככה, כלום. מה את רוצה? מה את אומרת לאומה? קיברה. זה טוב. אני אפופה. גם עכשיו אני אפופה. טוב, יאללה, יאללה.